שלום. אורות. קוף למד פט ו. שתי נטיות מתרוצצות, איננו פוגשים בנפש האדם. ושתי מגמות מחולפות. שני דחפים, שתי נטיות, שתי מטרות. ככה נברא האדם על ידי ריבונו של עולם. נטייה לרע ונטייה לטוב. יצר טוב, יצר רע. וייצר. וייצר שני יהודים. יצר טוב. יש אומרים, האדם כולו טוב, לא, לא. יש אדם, אומרים, האדם כולו רע, לא, לא. האדם הכללי, עם ישראל, רעים, הוא מורכב. יצר טוב, יצר. ויש ביניהם מלחמה קשה מאוד. נטייה למלא את כל שאיפת הרע. את כל התאוות היותר שפלות. בין מצד החומר, בין מצד הרוח. שהן עוד מתרחבות ומספחות ואוזן את האדם ככינה, מסינה, חוסי בן. אז הוא נטייה א', נטייה לרע. התאוות הכי שפלות, שפיכות דמים,